שיר השירים, דוזיים שפיך. אני חבצלת השרון, שושנת העמקים, כשושנה בין החוחים, כן רעייתי בין הבנות, כתפוח בעצי היער, כן דודי בין הבנים, בצילו חימדתי וישבתי, ופיריו מתוק רחיקי, הביא אני אל בית היין, ודגלו עליי אהבה, שמחוני באשישות, רפדוני בתפוחים, כחולת אהבה, אני שמולו תחת לראשי, וימינו תחבקני, השבעתי אתכם, בנות ירושלים בצבאות, או באילות השדה, אם תערו ואם תעוררו את האהבה, עד שתחפץ כל דודי, הנה זה בא, מדלג על ההרים, מקפץ על הגבעות, דומה דודי לצבי או לעופר האיילים, הנה זה עומד אחר כותלנו, משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים, ענה דודי ואמר לי, קומי לך רעייתי יפתי, הולכי לך, כי הנה הסתיו עבר, הגשם חלף, הלך לו, הניצנים נראו בארץ, עת הזמיר הגיע, וכל התור נשמע בארצנו, התאנה חנתה פגעה, והגפנים סמדר נתנו ריח, קומי לך, רעייתי יפתי, ולכי לך, יונתי, בחגבי הסלע, בסתר המדרגה, הראיני את מראייך, השמיעיני את קולך, כי קולך ערב, ומראך נווה, אחזו לנו שועלים, שועלים קטנים, מחבלים קרמים, וחרמנו סמדר, דודי לי ואני לו, הרועה בשושנים, עד שיפוח היום, ונעשו הצללים, סוף. במלך דודי, לצבי, או לעופר האיילים, על הרבתם.